שלום חברים, היום נלמד על כפל שברים מעורבים. זה סרטון המשך לכפל שברים פשוטים שתוכלו לראות גם בערוץ שלי. אז פתיח מהיר ומתחילים. אז לפני שנראה תרגילים, בואו נראה מה השלבים לפתרון. דבר ראשון, חייב להפוך שברים מעורבים לשברים מדומים, שנקראים גם שברים הגדולים מאחד. תכף אראה איך לעשות זאת בתרגילים עצמם. שלב שני, לאחר שהפכנו לשברים מדומים, צריך לבצע צמצום או באלכסון או מונה עם מחנה, ולבסוף הכפלה של מונה עם מונה ומכנה עם מכנה. אני מזכיר פה שבחיבור וחיסור שברים עושים מכנה משותף, בכפל וחילוק אין צורך לעשות. אז בתרגילים שנראה אין צורך במכנה משותף בכלל. אז בואו נראה דוגמה ראשונה. אז יש לנו את השבר 2 ו3/4 כפול 1.5. אז תחילה כמובן שנעביר לשבר מדומה שהוא גדול מ-1. בואו נראה איך עושים את זה. את 2 ו3/4 כדי להפוך לשבר מדומה, אנחנו נכפיל 2 עם 4 ונוסיף את המונה. כלומר, 2 כפול 4 זה 8, ועוד המונה שזה 3 זה 11, והמכנה נשאר כמו שהוא במקור. אז למעשה, השבר הראשון הוא 11/4 כפול, ובואו נהפוך את השבר השני. 1.5, אז נעשה 1 כפול 2, ועוד המונה שהוא 1. 1 כפול 2 זה 2, ועוד 1 זה 3, ולכן 3 חצאים. מפה רק עלינו לראות אם ניתן לצמצם. האם אני יכול לצמצם מונה עם מכנה או באלכסונים, כלומר ה3 ו4 מתחלקים באותו מספר, או 11 ו2, אז במקרה הזה לא ניתן לצמצם, ולכן אנחנו נעשה מונה כפול מונה, 11 כפול 3 זה 33, ובמחנה 4 כפול 2 שזה 8. מאחר וזו התוצאה ורואים שזה שבר הגדול מאחד, אנחנו נוכל, ואולי רצוי, להעביר את זה לשבר מעורב חזרה. אז כמה פעמים 8 נכנס ב-33? אנחנו יודעים שעד 32 זה 4 שלמים ועוד 1. כלומר, 4 ושמינית. אז זאת התשובה הסופית. בואו נראה דוגמה נוספת. אז 3 ו2/5 כפול 2.25, תחילה נעביר לשברים הגדולים מאחד, שבעבר גם קראו להם מדומים. 3 ו2/5 יהיה 3 כפול 5 זה 15, ועוד ה-2 זה 17, אז 17/5, כפול 2.25, 2 כפול 4 זה 8, ועוד ה-1 זה 9, ולכן 9/4. גם פה נבדוק האם ניתן לצמצם. אני רואה שלא ניתן לא באלכסונים, ולא בשבר עצמו מונה ומכנה, או מונה ומכנה בשבר השני. אז מה שנותר לנו לעשות זה מונה כפול מונה, 17 כפול 9 זה 153, והמכנה 5 כפול 4 זה 20, מפה נוכל להעביר את זה חזרה לשבר מעורב. 20 נכנס ב-153 7 פעמים, שזה עד ל-140, ונותרה לנו שארית 13 מתוך 20. וזהו הפתרון פה. ועכשיו תורכם. בואו תנסו לעצור את הסרטון ולפתור בעצמכם. ואחר כך בדקו אם צדקתם. אז בואו נראה אם צדקתם. תחילה נהפוך לשברים מדומים. 2 ב2/3 נהפוך 2 כפול 3 ועוד 2 זה 8/3, כפול 1 כפול 4 זה 4 ועוד 2 זה 6, כלומר 6/4.
עכשיו, יש כאלה שבאמת יבואו ויעשו מונה כפול מונה, מכנה כפול מכנה, ויגיעו ל-48 לחלק ל-12. התשובה הזאת אומנם נכונה, אבל היא לא הצמצום שאנחנו צריכים, הצמצום האחרון. ולכן, בשלבים לפתרון שהראיתי לכם, אנחנו תחילה נצמצם. בואו נראה אם ניתן לצמצם מונה עם מכנה או באלכסונים. אז בואו נראה אם ניתן לצמצם. 3 ו-6, שניהם כפולות של 3, ולכן אני אחלק אותם ב-3. 3 חלקי 3 זה 1, 6 חלקי 3 זה 2, וגם באלכסון השני אני רואה שניתן לצמצם. 8 ו-4 שניהם כפולות של 4, אז 4 חלקי 4 זה 1, 8 חלקי 4 זה 2. כל מה שנותר לנו זה להכפיל את מה שנשאר מהמונים, מונה כפול מונה זה 2 כפול 2 שזה 4, ומהמכנים 1 כפול 1 שזה 1. כמובן שאין צורך להשאיר 1 במכנה אם זה הפתרון הסופי, ולכן נרשום את התוצאה הסופית שזה 4 שלמים. שימו לב, מאחר וצמצמנו תחילה, אין לנו צורך לצמצם בסוף התרגיל, וככה אנחנו מגיעים בצורה יעילה ומהירה יותר לפתרון. אז שימו לב, למדנו כפל של שברים מעורבים. הכלל הכי חשוב זה לא לנסות להכפיל אותם כשהם במצב שהם מעורבים, אלא להפוך אותם לשברים הגדולים מאחד, הנקראים גם מדומים. אז שיהיה לכם בהצלחה ושיהיה אחלה יום.